מסדרת את זה מאוד יפה. And weak, she tries to muster up some much needed strength. Still, like, I'm gonna get out there and do the best I can to suck it up for that 1 minute. It's only a minute. Ready? Here we go. יופי, את משחקת מאוד יפה. בונה ממש יפה. אולי נעשה רכבת? רכבת. וואי, זה יופי, סידרת. וואי, את מאוד גבוהה. וואי, זה גבוה. למה אני גבוהה? למה את גבוהה? כי אני גדולה. נכון. בת כמה את? וואי, איזה גבוה.